מה קרה היום? אתה שמח? אז מה אתה מספר? וואלה אחי, כל טוב אחי. סבבה משהו טוב, לא כל טוב אחי. וואלה אחי, רוצה להספיק החוצה? נו. בשבילך? 5. אם זה לא בשבילך אחי, אנחנו רכבת. זה מנק. וקודם אמרת לי ב4 תפוחים. תראה, כמו ב-GTA אחי. בוריס. ככה, בוריס של העולם. בוריס, יש שם סירה? לא. למה? אני לא אוהב את השטויות האלה. אני לא אוהב שתצטלם. תשתה יותר לאט. מאחי אחי. אתה פעם מאחיה? יש לצלם. אני מצלם אותי אחי. תראה. לא מאמין? לא. אם אני מצלם. תראה. אתה לא מאמין? לא. אז שאתה לא מאמין לי, אני מאמין לך בגיל ב5.5. איך זדיין? אז נעבור לי. איזה בונוס. אני אומר לך שתצלם. אני לא מצלם. אני יודע שאתה מצלם. אתה גם מצלם.